הצורך של קומסק היה לגייס אנשים. החבר'ה של מדיאטים הציעו לנו הצעה חדשנית, לערוך סדנאות, שבאמצעותם בסופו של דבר נגיע לאיזשהו תוצר, שאותו תוצר זה סרטון תדמית שיעזור לנו במאמץ הגיוס. החבר'ה של מדיאטים ערכו איתם מספר סדנאות מצוינות שכתוצאה מהם חידדו אצלהם תובנות שנוגעות לעצם העיסוק שלנו, אבל גם בקונטקסט שבו אנחנו נמצאים לשדר אספקלריה של או איזושהי בבואה של איך אנחנו נראים בעיני מי שאיננו מכיר אותנו, אבל הוא מועמד פוטנציאלי שלנו. בתום הפעילות הזאת הם ביצעו הפקה של סרטון מדהים שסייע לנו מאוד להגשים את המטרה הזאת. יש משהו היסטורי שמתעסקים באבטחת מידע. לעבוד בקומסק זה אתגר. אם זה בינת, אם זה טלדור, בזק בינלאומי, פרטנר, סלקום, הוט, כל החברות הגדולות הם הלקוחות שלנו.